שלום, בפעם הקודמת התחלנו לדבר על נגזרת, דיברנו על כמה מושגים, דיברנו על משיק לפונקציה בנקודה, משיק לפונקציה בנקודה, וזה היה המושג הזה שאם היה לנו איזושהי פונקציה, נגיד פרבולה כזאת או משהו, והסתכלנו על איזשהו x מסוים, נגיד ה-x הזה, הסתכלנו על הנקודה הזאת שהוא מגדיר, ואמרנו שיש איזשהו ישר אחד מאוד מיוחד, שהפונקציה מאוד מאוד דומה לו באזור של הנקודה. לזה קראנו משיק או דיפרנציאל, אז זה היה המושג ראשון שהיה משיק, משיק בנקודה מסוימת. המושג השני היה נגזרת בנקודה, נגזרת בנקודה, נגזרת בנקודה של הפונקציה, וזה כזכור היה פשוט השיפוע של המשיק, כלומר כמה הוא עולה או יורד לכל התקדמות של יחידה אחת על ה-x. אז אלה היו מושגים שדיברנו עליהם פעם קודמת, והיום אנחנו רוצים לדבר על מושג שנקרא פונקציית הנגזרת. פונקציית הנגזרת. אם זאתי הפונקציה שקוראים לה נגיד f של x, אנחנו כרגע מעוניינים לבנות פונקציה חדשה לגמרי אחרת שנקראת f tag של x. שאיך היא נבנית? היא נבנית לפי השיפועים של f של x. אז בכל נקודה, נגיד, יש לנו כאן את ציר ה-x, נגיד. זה ציר ה-x וציר ה-y פה. אז כאן זה ה-x. אז לכל מקור, לכל נקודה בתחום, אנחנו מסתכלים ומתאימים ל-x הזה את השיפוע פה, את הנגזרת בנקודה. אז לכל x אנחנו מתאימים את הנגזרת בנקודה x. כך אנחנו בונים את הפונקציה החדשה הזאת. בואו נראה איזושהי דוגמה גרפית. יש לנו כאן איזושהי פונקציה. זאת, רק לידע כללי, זאת x ברביעית, מוזזת קצת. ואני עכשיו מסתכל על הנגזרת בנקודה, בכל נקודה יש את הנגזרת שלה. כאן השיפוע הוא 0 כי זה מאוזן. כאן זה מינוס משהו. כאן זה מינוס יותר, כאן היא יותר, יורדת יותר חזק, אז שיפוע שלילי יותר חזק. כאן זה שיפוע חיובי חזק. ואני רוצה לצייר את הפונקציה שמתאימה לכל נקודה את הנגזרת שלה. אז הפונקציה הזאת שאני עכשיו הולך לצייר, שהנגזרת, פונקציית הנגזרת, היא צריכה באזור הזה נגיד לקבל 0. והיא צריכה באזור הזה להיות חיובית. כלומר, בכל הערכים של x שהם גדולים מהנקודה הזאת, זה חייב להיות חיובי, וזה גם חייב להיות שהיא תהיה יותר גדולה, כי השיפוע פה גדל וגדל וגדל. עכשיו, לגבי הנקודות שמהצד הזה שלה, זה, היא חייבת להיות שלילית, כי השיפוע יורד. אז כמו שאתם רואים, היא חייבת לראות לגמרי אחרת מהפונקציה המקורית שלי, מזאתי. אז בואו נסתכל איך היא נראית. הנה, ככה היא נראית. אולי נזיז קצת, שנוכל לראות יותר טוב. אז זאת פונקציית הנגזרת שלי, האדומה הזאת כאן. בואו נראה שהיא באמת עונה לדרישות שלי. יש כאן, אתם רואים את הנקודה השחורה, היא בעצם מראה לאותו מקור לא את הערך של הפונקציה המקורית, אלא את הערך של הנגזרת. זה בדיוק אותו ערך שמופיע גם פה. אז עכשיו זה באזור ה-0, זה ממש 0. עכשיו היא כבר חיובית. אבל חיובית לא גדולה, ועכשיו
השיפוע הופך להרבה הרבה יותר תלול, וזה עולה. ולכיוון השני באמת הופכת לשלילית, ושלילית יותר ויותר גדולה. כלומר, קטנה, כלומר, הערך המוחלט שלה נהיה יותר קטן. השיפוע נהיה יורד יותר חזק. אז זה בעצם המושג של פונקציית הנגזרת. אז אם יש לי נגיד, סתם, ניקח דוגמה לפונקציה מסוימת, f של x שווה ל-x בריבוע, דבר הבא שנרצה לעשות זה לדעת איך לחשב, איך נראית הפונקציה f tag של x. הפונקציה שמתאימה לכל נקודה, לא את x בריבוע, אלא את השיפוע במקום הזה. זה האתגר הבא שלנו, לחשב את זה. אבל לפני זה אנחנו נרצה גם לדעת את הנגזרת הנקודתית, שנסמן אותה ככה בעצם. נגזרת בנקודה, נגיד בנקודה 2, ב-x שווה ל-2, זה הערך שפונקציית הנגזרת תיתן לנקודה 2. אז זה מה שנעשה בפעם הבאה.